דווקא בעיצומו של המשבר עם פולין, בימים אלה הקהילה היהודית עם שליחי תורה בוורשה משחזרים את ישיבת לובלין שהחריבו הנאצים. נמצא איתנו הרב דוקטור משה פינצ'וק, ראש המרכז למורשת ישראל במכללה האקדמית נתניה, ששותף למיזם. שלום רב. שלום, ערב טוב. אז ספר לנו קצת על ישיבת לובלין ועל השחזור שנעשה שם. אז אולי אני רק אתממשק עם מה ששרון אמר לפני כן. כן. אז לנו ברוך השם יש צרות של עשירים. כן להתגייס ולא להתגייס, ומי מתגייס, אני מחזיר אתכם לתקופה שלא היה לא מדינה ולא צבא. נכון. והלוואי שאלו היו הבעיות שלנו אז. כן. על כל פנים, אז אני הולך אחורה בערך ל-1930, שאז הרב מאיר שפירא, שאנחנו כולנו מכירים אותו בתור זה שייסד את הדף היומי, שהיום פועל ביתר שאת, הקים אמנם גם את הדף היומי, אבל גם ישיבה, ויש שם בלובלין בניין מפואר בין 6 קומות, שחי וקיים עד היום, הוא הקים את זה בתור הישיבה שלו ב-1930. הוא עצמו נפטר ב-1933, כן. אבל הישיבה המשיכה עד 39, וזאת הייתה ישיבה מאוד אליטיסטית. כן. עכשיו, אחרי השואה, כמובן שזה נהרס, כלומר, בניין נשאר, אבל הישיבה... וספר לנו באמת על השחזור. כן, אז זה... כי אז גם זה... אתה לקחת חלק בשחזור, כן, של, כן, של המקום, כן. של המסמכים. בדיוק, אז הישיבה הוחזרה לקהילה בוורשה ב-2004, כן. בנו שם מלון, ובתוך המלון יש כ-200 מטר, שבעצם אנחנו שם שחזרנו מוזיאון שגם משקף את הדף יומי, גם את הרב שפירא וגם את הישיבה עצמה. אז התפקיד שלי במרכז למורשת ישראל, במכללה האקדמית נתניה, בעצם לתרגם מסמכים, שלמרבה הפלא נכתבו דווקא בעברית ולא לא ביידיש ולא בפולנית. כן. אחד מהמסמכים המרתקים, אני ככה דולק אחר כמה פנינים, היו כרטיסי פנייה, כלומר, תלמיד שרצה להתקבל היה צריך למלות כל מיני שאלונים, כמו היום, רק ששם השאלות הן די מרתקות, למשל, כמה אתה יכול לשלם בחודש? והבחור שאני מדבר עליו כותב 10 זלוטי לחודש. העניין הוא שהשם שלו, היה שם שלא הכרתי, שלמה קלמניץ, ומעולם לא שמעתי את השם משפחה הזה. כן. ואני בודק ככה באינטרנט, והדבר הראשון שקופץ לי זה הדפי תיעוד האלה מיד ושם. בדיוק של הילד הזה. וואו. כלומר, יש לי כרטיס שהילד בן 16 אופטימי, מנסה ככה להתקבל לישיבה הזאת, עם כל הפרטים מאיזה עיר ומאבא שלו ושנת לידה. וואו. ואחרי 5 דקות אני רואה שהוא נרצח בטרבלינקה. אתה רואה ככה את שני המסמכים אחד מול השני, וזה כזה ממש מצמרר. סיפורה של הקהילה היהודית וכו'. זהו, אז רציתי לומר, כלומר, אני בטוח שזה לא במקרה. כלומר, כל כרטיס שהייתי בודק, אני מניח שהייתי לצערי מוצא שם. כמה יהודים באמת נשארו שם היום בקהילה? בקהילה עצמה מעט מאוד. כלומר, בלובלין הם כל כך מעט, שבעצם הקהילה המרכזית זה בוורשה. אני לא יודע לנקוט מספרים, אבל ממש מתי מעט. מתי מעט, אבל חשוב שיש שם את המרכז. וגם המתי מעט האלה זה יותר מדי. אין שום מקום לחיים יהודיים, לא בפולין, לא בגרמניה, לא בליטה, לא בלטביה ולא באוקראינה. אבל אם הם שם צריך להשקיע בהם. אלה המדינות של העמים הכי רצחניים מהשואה. ואין שום מקום ליהודי לדרוך, שכף רגלו תדרוך, באדמות הטמאות של הארצות הללו. כן, בכל זה נכון, אבל בכל אם מקרה, הם כבר שם, בימים אסור שבהם לשפוח אותם. העם הפולני מנסה לשכתב לנו את ההיסטוריה, חשוב שיבוצו גם עבודות שחזור כאלה. הרב דוקטור משה פינצ'וק, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה לך.